השבוע בסדר חברתי. הלקוח לא תמיד צודק. צרכני הזנות שוב על הכוונת. המציאות עולה על כל דמיון. בצורה הכי קשה שיש. לא בזן שלהם. מחאה נגד הרחבת בתי הזיקוק בחיפה. הגדלת בזן זה פשע מסוכן! קרן אור מבן דרור ימיני בסוגיית מבקשי המקלט. אני רוצה את הפתרון ההומני, והפתרון ההומני שאני מצאתי הוא פשוט לתת לכולם אישורי עבודה. המורה של המדינה, על ועדת הגברים שיסדו ויינט וידיעות אחרונות. קולות מבעד מסך הברזל העזתי. I could hear every day shooting. It's just today, a couple of hours ago, there was shooting on the sea. מחאות בסופש, שישי בבילעין נגד הגדר, שבת בהבימה נגד השרפ. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. תעשיית המין בישראל מגלגלת קרוב ל-2 מיליארד שקלים בשנה. אלפי נשים מוצאות עצמן כלואות במעגל הזנות בשל ניצול מיני בילדותן, בצירוף נסיבות חברתיות וכלכליות קשות. הצעת החוק להפללת הלקוח של שירותי הזנות עברה בקריאה טרומית בכנסת הקודמת, ועתה מנסים הארגונים החברתיים להחזיר את החוק לקריאות נוספות. הלקוח לא תמיד צודק, בכתבה הבאה. מיליוני נשים נסחרות בעולם לצורכי מין. בישראל ישנם כ-15 אלף נשים הכלואות בזנות, כ-5,000 מתוכם קטינות וקטינים, כשגילם הממוצע בכניסתם למעגל האימה הזה עמד על 14 בלבד. במעגלי הזנות ישנה חלוקה לשני סוגים שונים אמנם, זנות רחוב ומכוני הליווי, אך כולן חולקות את אותה הטראומה. יש את הנשים של הדירות הדיסקרטיות. נשים מאורגנות עם חשבון בנק, הן מחזיקות דירה בדרך כלל, גם אם חיות עם בן זוג. בן הזוג לא יודע, המשפחה לא יודעת. ככה העולם החברתי שלהן מאוד מצטמצם. המציאות עולה על כל דמיון. בצורה הכי קשה שיש. הגברים שאתם רואים בתמונות נצפו בכניסתם לדירה דיסקרטית בדרום תל אביב. 4 בחורות, כ-35 דקות ללקוח, 2.5 גברים לבחורה בשעה, וב-5 שעות משמרת, 10 גברים לבחורה בממוצע, ואף יותר. מהו הפרופיל של הלקוח המחולל את תעשיית הזנות? 45% מגברים שצורכים זנות, זה לא אנשים בודדים, חלקאים ונדכאים, זה אנשים נשואים, עם בנות זוג, ולפעמים אפילו יותר בת זוג אחת. הסיכוי של אישה להאנס גבוה פי 200 מאשר שאר האוכלוסייה. גברים לא אונסים כי הם חרמנים. גברים אונסים בשביל לשלוט, בשביל לממש איזה שהם פנטזיות. מכריח אותה לעשות קוקיות ולדבר בכל ילדותי ומזיין את הבת שלו לכאורה. גבר שיקור שמגיע ולא מצליח לגמור וזה הופך להיות מאוד אלים כי הוא מנסה לגמור וגורש הזמן שלא עומד להיגמר. במדינות העולם מתמודדים עם תופעת הזנות בשלושה אופנים שונים. איסור מוחלט כמו בסין ובמדינות רבות בארצות הברית, שם החוק אינו מתיר לצרוך או להעניק שירותי מין, וחלופות אחרות הן מיסוד או הפללה. מודל של מיסוד, זה מודל שקיים בהולנד מאז שנת 2000, בגרמניה מאז שנת 2001, באוסטרליה, בניו זילנד. זה איזשהו מודל שאומר, הזנות הייתה מאז ומעולם, אי אפשר להיפטר ממנה, ואם ככה, אז עדיף שנמסד את זה ונסדיר את זה. מה שגילו זה עלייה מסחררת ממש בתעשיית הסחר. הפללה זה מודל חדש. המדינה הראשונה ליישם אותו הייתה שוודיה בשנת 99. היא הסמר אותו, וההנחה שלה היא שיש פה אקט של ניצול, ואם יש אקט של ניצול אז יש קורבן ויש תוקף. נורווגיה הגדילה לעשות, והיא מאמצת את האישום הפלילי, את האחריות הפלילית על גבר שצורך זנות גם לא בנורווגיה. אני רוצה להגיד לך שמה שישראלים עושים בתאילנד, עושים בדרום אמריקה, זה תיאורים ויש לנו עדויות שזה ממש פשעים נגד האנושות.
אז זה נורווגיה, ובעקבותיה הלכה איסלנד, ועכשיו אירלנד כנראה הולכת לאמץ את המודל, וצרפת כבר לפני חודש קיבלה. גם בישראל יש מגמה לצעוד אחרי מדינות סקנדינביה, וזו הפעם השלישית שהצעת חוק להפללת לקוח עולה על מסלול החקיקה. הלקוח מייצר את כל התעשייה, והוא נהנה ולא חסר. גם נהנה מדיסקרטיות, דרך אגב, כשיש פשיטה של המשטרה, אומרים פשיטה, הוא יוצא, את הנשים לוקחים לחקירה כדי לגלות מי מפעיל את הבית בושת. נשים לא מעטות חוששות מיישומו הצפוי של החוק, שעלול להותיר אותן ללא פרנסה וללא הגנה. מרביתן פוחדות מעתיד לא ידוע, ומקצתן מבקשות לראות בעיסוק קריירה לגיטימית. לשם כך מושם דגש מיוחד בניסוח החוק על סל השיקום והסיוע ליציאת אנשים מתוך מעגלי הזנות, אם בפתרון תעסוקתי ואם בתמיכה ובהעצמה. ומאוד מאוד חשוב דווקא שנשים שהן בתוך מעגלי הזנות וגברים, כן, יש לדאבוננו הרבה מאוד צעירים וחיילים ונערים וגברים בתוך תעשיית המין, שיבינו שיש עוד אפשרות, שלא מגיע להם החיים האלה. אנשים שגרות בכל המרחב פה בגוש דן מסביב מגיעות לרכוש איזושהי התחלה של רגלי עבודה, למידה, קורסים, הרבה מאוד קבוצות להעלאת הדימוי עצמי, וזאת הכנה לחיים בחוץ. החוק אם יעבור, מטרתו תהיה לרסק את תשתיות שוק הזנות כחלק משינוי תרבותי עמוק בראיית טובת החברה, עם דגש מיוחד על שיקום הנשים והגברים שנקלעו לזנות, כמו גם שיקום והדרכת הלקוחות לצד הפללתם. מה שעשה החוק לסחר הנשים בישראל, נקווה שיעשה חוק הפללת הלקוח לזנות, וסצנת הגיהנום הזאת תימחק מהרחובות ומהתרבות שלנו. יישומו של החוק צפוי לעלות כסף רב, ולכן קיים החשש כי כדי להעבירו יסירו ממנו מציע החוק את מסלולי השיקום. אז אותן נשים העוסקות בזנות מחוסר ברירה גם יאבדו את מקור פרנסתן וגם את האפשרות לשיקום. תושבי חיפה ופעילי סביבה הפגינו לאחרונה נגד התוכנית לשלש את שטחם של בתי הזיקוק וכן נגד הכשרה רטרואקטיבית של תוספות הבנייה הלא חוקיות. מארגן ההפגנה ופעיל מגמה ירוקה מאט יניקוב ציין כי נוצר מצב לא הגיוני בו מפעלים פטרוכימיים בלב אזור מיושב וצפוף עתידים לקבל היתרי בינוי של מאות אלפי אחוזים נוספים מעבר למצב הקיים, ומי שאמור להגן על הציבור מהעוולה הזו נעלם דום. הגדלת בזן זה פשע מסוכן! בהפגנה דרשו הפעילים משרת הבריאות יעל גרמן לצאת נגד התוכנית להרחבת בזן לאור התחלואה הרבה בחיפה הנובעת מזיהום המפעלים. בדוח משרד הבריאות צוין כי ילדי חיפה מגיל 0 עד 14 הם סייני האשפוז בגין אסמה כתוצאה מזיהום המפעלים הפטרוכימיים. ברב שיח שהתקיים בשבוע החולף ודן בפתרונות למבקשי המקלט החיים בישראל, הציג הפובליציסט בן דרור ימיני גישה מפתיעה ביחס לקליטתם. לא רוצה לא חולות ולא סערונים ולא פה ולא שם. לא רוצה. אני רוצה את הפתרון ההומני, והפתרון ההומני שאני הצעתי הוא פשוט לתת לכולם אישורי עבודה. את כל המנגנונים שהיום מפעילים נגד המבקשי מקלט, בוא נפנה למקום אחר לגמרי. א', אישורי עבודה, ב', בוא ניקח אחוז מסוים, 20, 30, 40 אחוז, אני לא יודע כמה, מהשכר שלהם, ונאמר, זה עומד לרשותכם ליום שבו תמצאו את המקום לחזור אליו. האכסניה שבה התקיים הדיון, בית כנסת, השפיע לא במעט על התכנים. ושוב בית הכנסת, ושוב רגע לחזור אל התורה, למרות שאני ממש לא תלמידת תורה, וללכת לכיגרים הייתם בארץ מצרים. זה לחיות במקום שבו רואים בכל אדם את צלם האלוהים, וזה מבחינתי ציווי זכויות אדמי מהותי, בסיסי. ולכן אני מגדירה את עצמי מאוד כיהודיה. הפתרונות שהוצאו מנסים לחפר על חדלונה של המדינה, אך לא מדביקים את המצוקה והרדיפה שחווים מבקשי המקלט. כל בוקר קשה לי, כל כך קשה לי. איך אני מרגיש ככה? אני מסתובב בתחנה המרכזית וזה וזה, פתאום בא אליי מישהו, שוטר, משטרה, לוקח אותי ישר. המתקן הזה, מה שהוא אומר עכשיו, ארבע גברים מהכפר שלי יש לי. שנתיים אף אחד לא בדק אותו. הכל גוף שלום, סימנים. יש שוטרים שמה?
שביום מרביצים. כל הזמן אני בוכה. למה? מה עשיתי? נכנסתי למדינת ישראל מבקש מקלט. כמה פעמים רציתם לקרוא ידיעה תקשורתית באתר חדשות, ואז הסתבר לכם שמדובר בפרסומת או בקמפיין? לחיצה על ידיעה מרכזית בעמוד הבית של ויינט, שכותרתה אומרים תודה למורים, מובילה לדף המורה של המדינה, קמפיין לבחירת המורים המצטיינים של ישראל. הציבור, כך על פי הקמפיין, מוזמן להעניק אהבה והערכה למורים על ידי המלצה עליהם, וועדה ציבורית תבחר את ששת המורים המצטיינים של ישראל 2014. אז מי הם 14 חברי הוועדה הציבורית שיפשפשו בעשייתם של מורי ישראל ויבחרו את המצטיינים שבהם? בראש הרשימה, הרמטכ"ל לשעבר גבי אשכנזי. אחריו נמצא למצוא גם את סגן הרמטכ"ל לשעבר, האלוף עוזי דיין, את מנהל לשכת ראש הממשלה לשעבר, מרצה מיוזמי חידוש מסורת הפיוט בישראל, את מנהל האגף לתרבות תורנית במשרד החינוך לשעבר, את ראש המכון לאסטרטגיה ציונית, את מנכ"ל מפעל הפיס, את סמנכ"ל בנק מסד ואחרים. בוועדה רק שתי נשים, ואילו היתר 12 במספר הם גברים. נשאלת השאלה, איך זה שידיעות אחרונות וויינט, שאמורים להיות בתור היותם גופי תקשורת, ביקורתיים כלפי החברה ומוסדותיה, מציבים ועדה שראש הממשלה והשר פירון היו מברכים עליה? אגב, הפרס למורים המצטיינים, סיור בקהילות היהודיות בתפוצות. ועדיין עם התקשורת, וליתר דיוק עם חוסר עניין תקשורתי. תמר אלי, חייל בן 20, תושב הכפר רמה, נעדר החל מיום רביעי שעבר. ביום שבת שוחחנו עם האב. ומאז נעלמו הזמותיו. עד הבוקר אני ככה להתקשר, אבל בסביבות 12-1 ככה הטלפון שלי נשגר לגמרי. אני התחלתי להתקשר לחברים שלי, לשאול מה, נו, אף אחד לא ידע עליו כלום. עד עכשיו אין שום מענה ממנו. את האמת, אף אחד לא מתעניין בצבא, עכשיו ברגע שהוא נעדר, אף אחד לא התקשר אליי מהצבא. מפתיע שחייל צהל נעדר כבר כמעט שבוע, והתקשורת הישראלית לא מדווחת ומתחקרת. ברור שהגורמים העוסקים באיתור החייל הדרוזי היו פועלים נמרצות לו הנושא היה בכותרות. בכל שבוע מפגינים תושבי עזה באזור החיץ הסמוך לחומה. בשישי שעבר נפצעו 13 מפגינים, ביניהם ילד בן 11, שנפצע בראשו מירי רימון גז בחינון ישיר. דיברנו עם מג'ט אבו סלמה, פעיל שמאל מקבוצת אינטיפדת הצעירים בעזה, על המצב הקשה שהוביל אותם להפגין. Fishermen and farmers is a big community in Gaza. Almost it's close to the buffer zone with Gaza. It's the all the farming lands and this farming lands when Israel took and occupy and don't let farmers to farm in their land. They're taking 35% of our farming lands. which affects most of the farmers in Gaza and let most of the farmers and fishermen to live under the poverty line. בתקשורת הישראלית, הפגנות באזור החיץ בעזה כמעט ולא מדווחות, ובמקרים שיש דיווח בעקבות פגיעה במפגינים, קשה לדעת שמדובר בפעילים לא חמושים. מג'ד סיפר לנו על ההתנגדות הלא אלימה ועל תגובת הצבא. Intifada Coalition is an intellectual young Palestinians who are from different parties, leaders also from youth parties in all Palestine, like in all Jerusalem, West Bank and Gaza and even 48 lands and in Lebanon and Jordan, and we are expanding everywhere. Like we almost trying to get the intellectual circles which can lobby to put one directions for all the Palestinians. So Intifada Youth Coalition's branch in Gaza have established lots of creative activities. It's non-violence resistance activities. We went to plant olive tree and we challenged the Israeli occupation and the Israeli army and we planted olive tree, a sign of peace. And we planted olive tree, they planted alive bullets in my leg and my friend leg. כשהקהל הישראלי לא זוכה להיחשף לקולותיהם של העזתים בתקשורת הישראלית, אפשר להבין מדוע רבים הישראלים תוהים איפה פעילי השלום הפלסטינים. התשובה היא שלפחות חלקם מפגינים בכל שבוע ואף נפגעים מאש כוחותינו. ובחזרה למקומות שישראלים יכולים להגיע אליהם, גם אם לא תמיד השלטון מתיר זאת. ביום שישי הקרוב תתקיים הפגנה בבילעין לציון 9 שנים למאבק נגד גדר ההפרדה. ב-20 בפברואר עלו הדחפורים על התוואי המתוכנן של הגדר, החלו בעקירת עצי הזית ובהפקעת אדמות התושבים. באותו יום נערכה בכפר ההפגנה הראשונה נגד הגדר. מאז הפך בילעין מכפר אנונימי, הידוע למתי מעט, לסמל בינלאומי של התנגדות עממית לכיבוש ולגדר ההפרדה.
פרטים והסעות להפגנה בדף הפייסבוק של אנרכיסטים נגד הגדר. וביום שבת, הפגנה בכיכר הבימה בתל אביב נגד השרפ, שירותי רפואה פרטיים, ונגד הפרטת מערכת הבריאות. המפגינים ידרשו משרת הבריאות יעל גרמן להחזיר את מערכת הבריאות לציבור המטופלים ולהביאה לכדי מערכת שוויונית וסולידרית. 1 במרץ, יום שבת, 7 בערב בכיכר הבימה בתל אביב. עד כאן סדר חברתי להפעם, נתראה במהדורה הבאה.